מה קורה אנשים כאן גל בעוד קסם בקלפים, אבל האמת שזה לא קסם, זה סקירה על החבילה. זה החבילה שהשתמשתי בה בקסם הקלף המתהפך, חבילת הבלק טייגר דק. אז בוא נעבור על החבילה. עכשיו, הפנים די יפים, כתוב כזה בייסיקל בגדול ונמר כזה נתלה על איזה משהו עם זה עיגולים אדומים בכריכה, וכתוב פה כאן, לא, פה כתוב פליינג קארד ופה כתוב בלק טייגר דק. אני נותן לפנים של החפיסה עצמה 9 מתוך 10, זה ציון די גבוה. פה את ה-Illusionist, ופה Made in USA וכל השטויות האלה, USA Company Playing Card, Made in USA, ובגב רואים פשוט את הגב של הקלפים. למעלה יש לכם פה רמיזת קלף לקסם, נגיד לקפוא על מישהו תמל כלב, ואז זה יוצא די וואו כאילו, שחרוט פה מעל כלב, בוקר והמדבקה שעוד לא הראתי. לא ניכנס לקלפים, זה גם לא משנה. טוב, אז קצר לכל החבילה, עזבו מה שאמרתי קודם, לכל החבילה נותן 9 מתוך 10 לחפיסה עצמה. אוקיי, מה שטוב בחבילה הזאת היא גם יפה, וגם מקבלים את הקלף גימיק, שזה מתאים לחבילה, שזה בעצם קלף כפול. שתי הצדדים שלו יש גב, אוקיי. כמו נשים אותו בצד כרגע. החבילה מאוד יפה, היא קצת ישנה, כאילו לפני איזה חודשיים והשתמשתי בה די הרבה, אז היא לא כל כך חלקה. אז כן, הפנים של החבילה שחורים, בואו נעשה את הערבוב הזה, אני לא יודעת הקטע, לא משנה, כאילו לא יצאת שנייה. טוב, אני אלמד את פעם אחרת. אז כן, אני לא אעשה את הקטע של זה, איך קוראים? של הפלוריש הקטן בסוף, שזה ככה, שזה כאילו הקלפים כזה ככה, כי זה לא ממש, זה לא עוזר כל כך, ושמים מרשים קצת וזה. טוב, חברתי לך מספיקה. טוב, אז גב הלבן כמו של בייסיקל רגיל, רק אני אראה לכם חבילה רגילה, אדומה. אני אקח קלף אחד, עושה השוואה. שנייה, אני אביא את המלך לעלום. אוקיי. חבילה רגילה וחבילת הבלק טייגר. כמו שאתה רואה, יש הבדל די גדול. גב כזה ופה כזה, שבמקום האדום יש לבן ובמקום מלאכים הלבנים יש מלאכים שחורים. אוקיי, גם פנים רגיל, אני אזכור אותה עוד מעט, הרגילה לבנים, והמלך בעצם מודרני, ושיחה ותשעים כזה צליל. אז כן, בקלפים הרגילים הם כאלה יפים, ובקלפים האלה הם כזה כאילו אולטרסאונד, לא הבנתי מה זה, שחור לבן ואדום, ממש בולט, ממש יפה, אני ממש אוהב את זה. אז כן, זה הפנים של החבילה. האדומים, הלבנים יפים, כי הלבנים הם לא כמו השאדו מאסטר שהוא כזה אפל, לבנים לגמרי, והרקע שחור זה ממש יפה, ממש יפה. וקלפים האדומים קצת אפלים, אבל ממש כאילו אדום בוהק, ונגיד הסוציולום שממש יפה. אוקיי, זה כן נחזר פה. אני נותן לפנים של החבילה 9.5 מתוך 10, כי ישנה, היא לא נפרסת טוב.
ולגב אני נותן 9 מתוך 10, כי אני לא אוהב כל כך את העיצוב של הגב. אז כן, זאת הייתה חבילת בלקטייגיה. אני צריך להזכיר של Illusionize, שהיא חברה טובה. אז כן, נתראה בסרטון הבא.